פעילים פוליטיים, ראשי רשויות וגם אזרחים מן השורה הגיעו היום לחלוק כבוד אחרון לראש הממשלה המנוח יצחק שמיר במשכן הכנסת, האיש שכבוד עניין אותו פחות. דבר לא הצליח להסיט אותך מדרכך. כלי ברזל וכלי משחית לא יכלו לך ולא אימו עליך. מתק לשון, דברי שוחד ושפת חלקלקות לא היו על לשונך, לא שוחחו בשפתך. שפתך הייתה שפת השתיקה, שפת המחתרת, קולה של האלמוניות. הוא לא היה שייך לפוליטיקה, הוא היה מדינאי. הוא לא הבין, לא אהב ולא התעסק בכל העניינים השוטפים של מה שמעסיק פוליטיקאי. הוא אף פעם לא היה עסקן מפלגתי. הוא היה אדם שבא עם תודעה של שליחות, חדור הכרה של שליחות, וזה מה שאני אהיה אותו כל חייו. איש פשוט, הוא היה מוכן לעשות כל עבודה מה שהטילו עליו, לא ביקש לעצמו שום דבר, אבל כישוריו, שכנע את אנשי תנועת החירות לתת לתפקידים. שמיר עסק פחות בדיבורים, המעשים היו בעיניו המרכז. עוד כשהיה בלחי, אחר כך בשירותו במוסד, וגם בזירה הפוליטית והמדינית, כך לדוגמה כשקיבל את ההחלטה להעלות את יהודי אתיופיה במבצע משה וכמה שנים אחר כך במבצע שלמה. במהלך היום בלטו נכבדי העדה האתיופית שהגיעו לחלוק כבוד אחרון לאיש שבמידה רבה היה אחראי להעלאתם. שמיר הוא באמת בעינינו זה אחד ראשי הממשלה הגדולים ביותר והציונים ביותר בנקודת מפתם של יהודי אתיופיה. הרבה דיברו היום על מורשתו של שמיר, אידיאולוגיה שנויה במחלוקת, אך שלא מרבה להתכופף ולהתגמש בפני אינטרסים פוליטיים. רבים מהפוליטיקאים נזכרו בערגה במי שייצג לדבריהם פוליטיקה אחרת. האיש הזה מעולם לא יצא לחופש, או לפחות כך אני הרגשתי באותו מעמד, שהוא לא כאחד האדם מובן הזה שמבין שיש גם לעתים רגעים פרטיים. אין רגעים פרטיים, הכל ממלכתי, ציבורי, למען החזון הגדול של הציונות. מילה זאת מילה, והחלטה זו החלטה, ופחות היסוס ופחות הסתכלות אחורנית על מה הסקרים אומרים ואיך הסקרים משתנים ומה התקשורת של יום שישי אומרת. הם מנהלים דיון ענייני קצר מאוד, לא מדברים הרבה, מקבלים החלטה שיצאת ממנו, ידעת בדיוק מה הוחלט, אין זיגזוגים, אין דאבל מינינג, אין דיבור כפול, הדברים מאוד מאוד ברורים וחדים. ובכל זאת היה מי שהזכיר גם את נכונותו להתפשר, כשהיה מוכן לקבל רוטציה למשל בתפקיד ראש הממשלה, או כשנמנע מתקיפה במלחמת המפרץ. יצחק שמיר היה יהודי קשה עורף במובן החיובי והנאצל של המילה. הוא ידע להגיד כן כשהיה מדובר על להעלות את יהודי אתיופיה, בניגוד לכל מיני חשבונות, הוא ידע להגיד לא כשהיה מדובר על ביטחונה ושלמותה של ארץ ישראל. ובין כל חברי הכנסת והלשעברים היו גם את אלה שהכירו את שמיר מחייו הפרטיים. אזרחים פשוטים שהיו שכניו או עבדו תחתיו. אני הכרתי את יצחק כמנהל שלי, הוא היה בעל הבית שלי. הכרתי אותו במפעל מוצרי גומי במגזר הפרטי, לפני שהיה ראש ממשלה. מה שבאתי לומר היום, שאני בחיים לא פגשתי, לא ראיתי ולא הצלחתי לעבוד עם אדם כל כך טוב, כל כך נאמן. סגולותיו של שמיר כמי שידע לשים את עקרונותיו והרחב מעל האינטרסים האישיים הוזכרו היום פעם אחר פעם. האידיאולוגיה אמנם נותרה שנויה במחלוקת, אבל אל הדבקות בה כבר מתגעגעים בכנסת.